זה אני. אורי. אני עומד ליד תחנת האוטובוס הארורה הזאת כבר שבועיים ברציפות ומחכה. לא, אני לא מחכה לאוטובוס. גם לא למונית. אני מחכה לה. בדיוק פה בתחנה הזו יופיע לפני שבועיים. הבחורה שאני עומד להתחתן איתה. היא כמובן לא יודעת את זה, היא אפילו לא מכירה אותי, אבל זה פרט שולי. אני יודע שאני והיא עוד נתחתן. הבעיה היחידה היא שאני לא מצליח למצוא אותה שוב. אבל אני לא מרפה. אני לא מוותר. כל יום ב3 אני באותה תחנה מחכה. אני לא באמת מכיר אותה. אבל מה לעשות, כשאתה נמצא כל יום באותו מקום, באותה שעה כבר שבועיים, אז מזהים אותך. ראיתי אותה מהצד השני של הכביש. היא בדיוק עלתה על האוטובוס ולא הספקתי לדבר איתה. אבל בפעם הבאה שהיא תגיע אני אהיה פה. זה יקרה. אנחנו נדבר. אוף, נמאס לי. כבר 3 שבועות אני בא לפה והיא עוד לא הופיעה. אני משתגע שתגיע כבר. למה היא לא חוזרת לפה? מעניין איך קוראים לה. אני מאמר על שם תנכי כזה. כמו אביגיל או אגר. אולי תמר? נו, שתבוא כבר, אני חייב לדעת, אני חייב להכיר אותה. אני כבר רואה אותנו ככה בחוף הים, הולכים יד ביד, בשתיקה, ויש לנו הכל. זה לא שאני כזה פנטזיונר או משהו. אני גם ריאלי, אבל עברנו קצת בחיים. אני יודע שללכת ככה בים זה לא החיים, אבל אני גם יכול לראות אותי מוציא כביסה מהמייבש, ואותה מבשלת במטבח. והילד שלנו יושב על המתקן הזה של ילדים ליד השולחן, זורק פסטה על הרצפה. איזה חיים יפים יהיו לנו, אני בטוח בזה. ממש יפים. זהו, אני גמור. היא לא חוזרת. היא איבדה את האהבה הכי גדולה שיכלה להיות לה, והיא אפילו לא יודעת את זה. קוסם. גיא! איפה הגר? שנייה.